הכפר הפלסטיני סילואן, היושב על אתר עתיקות בסמוך לחומות העיר עתיקה בירושלים, הפך מזמן לסמל הציונות של מפעל ההתנחלויות. הצגת הפרינג' עטורת הפרסים, הטווס מסילואן, הועלתה בסוף השבוע בתיאטרון הערבי-עברי ביפו במסגרת פאנל שעסק במצבם של תושבי סילואן. הסיפור של סילואן הוא סיפור שבו המדינה עשתה יד אחת עם עמותות מתנחלים. סוג של מניפולציה פוליטית, היסטורית, מסוג מאוד מסוים. איך אנחנו גם משתלטים על המקום וגם משתלטים על הנרטיב, משתלטים על הסיפור. כל ההיסטוריה היהודית שלנו תונח לפנינו כאן. ההצגה מתרחשת במספר חללים כדי להמחיש את חוסר האונים, תחושת המצור ואיבוד האחיזה של התושבים במקום. הסצנות נכתבו בהשראת סיפורים אמיתיים. הבית הזה שייך לי. כולם אומרים שקט יסמין יש מלחמה. במקום להגיד שקט מלחמה. יסמין עכשיו שאלה. הלכתי לעשות גבות בסלון יופי. זה המקום של אנשים שהכל מדברים עליו שם. גילינו שגם יש מצלמות בתוך סלון יופי. שהיא מצלמת את הרחוב בחוץ, אז לא רק הם, הישראלים, מצלמים את הפלסטינים, אלא גם הפלסטינים מצלמים את עצמם ומצלמים את הרחובות. השטח שבו הם גרים לאט לאט בעצם נחמס, עכשיו בצורה מאוד מתוחכמת, כי במקום שזה יעשה על פני השטח עם טאבו, וזה נעשה ממש מתחת לרגליים שלהם. צחקנו הרבה בהצגה הזאת, אבל המתנחלים או המדינה עובדת בצורה מאוד מאוד חכמה, מאוד מאוד מתוחכמת. זה די דומה לשייח' ג'ראח, רק זה הרבה יותר אלגנטי משייח' ג'ראח, זאת אומרת, מכיוון שזה נעשה בשם איזשהו אתוס. אתר העתיקות, כביכול נאיבי והתמים, הוא בעצם הכלי המרכזי להצדיק את ההתנחלות בכפר. נושא נוסף שההצגה נגעה בו היה מעצרי הילדים בסילואן. לאחרונה הפקנו בטלוויזיה החברתית כתבה מעמיקה בנושא זה. כדאי לצפות.